נתחיל להקליט אותו בעצם עכשיו. אז באמת ברוכים הבאים לכל מי שנמצא איתנו היום, וחלקכם היו איתנו גם אתמול, אני מקווה שיהיו גם מחר ומחרתיים. יש לנו בעצם סדרת מפגשים שקראנו לה מתמודדים עצמאית, בתקופת הקורונה וגם לאחריה קראנו לזה. מי שמכם מכיר אותנו, אני מניח שאולי כבר רובכם, אנחנו בחברת רייטיר בעצם מספקים פתרון התמצאות והכוונה במקומות ציבוריים, וניסינו ככה לחשוב טוב טוב מה בערכות אנחנו הולכים לעשות בתקופה שאנחנו מעדיפים את כולם בבתים ולא במקומות ציבוריים, וככה הגענו לרעיון הזה שנקרא סדרת מפגשים וירטואליים, וניסינו להביא את האנשים הכי טובים שאנחנו מכירים, כל פעם בנושא קצת אחר, כדי טיפה לדבר על כל פעם. אתמול היה לנו מפגש בנושא של היבטים משפטיים, תעסוקתיים, היה מרתק עם עורך דין ודוקטור למשפטים גיא קוקה, מהמרכז לעיוור. בכלל הסדרה הזו היא בשיתוף פעולה עם המרכז לעיוור. היום יש את דורית, ותכף ככה היא תציג את עצמה, וגם אני אציג אותה אולי במילה. אני רק אגיד לכם עכשיו, ואני גם אחזור על זה בסוף המפגש, יש לנו כל יום בשעה 4 את המפגשים האלה, זה באותו לינק כמו שהגעתם היום בזום, אז מי שלא קיבל את המיילים או מי שפספס בפייסבוק וכן הלאה, אותו לינק זום גם ישרת אתכם מחר ומחרתיים, ובכל אותם ימים זה בשעה 4. מחר יהיה לנו מפגש בנושא היבטים טכנולוגיים, על החידושים האחרונים בטכנולוגיה מסייעת עם עדי קושנר, מניח שחלקכם מכיר אותו. ביום רביעי יש לנו מפגש סופר מעניין בנושא של היבטים בריאותיים, מה זה בכלל וירוס, מה עם מגפה, וקצת נתונים על הקורונה. מגיע אלינו דוקטור אסף קאט, שהוא רופא והוא חבר עקר וגיס אהוב. וביום חמישי אנחנו עושים תרגול יוגה, קצת על חיבור תנועה ונשימה לפי תורת היוגה, מעביר את זה גל מסגב. פעם ראשונה שאני אתרגל יוגה דרך האינטרנט, ויהיה מעניין. זהו, כל המהות היא באמת לעצור כמה שיותר ערך למי שמצטרף אלינו. זהו, היום כל המהות היא לדבר קצת על הכאן ועכשיו, אז אני אדבר רגע על הכאן ועכשיו. הכאן ועכשיו יש לנו את דורית, שהיא גם אמא של אשתי היקרה, וגם אישהי שתמיד מרתק להקשיב לה, ואנחנו הולכים לשמוע קצת ממנה, והיא ייקח קצת, דורית, אחרי תספרי קצת על עצמך, על מה זה בכלל אומר להיות כאן ועכשיו, קצת על החוזקות שלנו, וקצת בכלל על התקופה המוזרה הזו שאנחנו נמצאים בה בהיסטוריה, איך מתמודדים איתה בכלל. אז מפה הבמה שלך. אז אחר הצהריים טובים לכולם, דורית, אולי אני אגיד עוד מילה אחת, אני מזכיר, אם יש שאלות, אפשר לכתוב אותן בצ'אט, ואפשר גם להרים את היד, ואני אשתדל תוך כדי לאסוף אותן, וגם להביא אותן לדורית, אז אני ארכז את השאלות רק למען הסדר הטוב. זהו, סליחה. אז קודם כל, אחר צהריים טובים לכולם. אם אני מדברת מהר מדי לפעמים, כי אני טמפרמנטית, אז תגידו לעידן שאני ארד מאוטוסטרדה בבקשה, ואני אנסה לשלוט, לדבר ברור. בדקות הקרובות אני אנסה לתת לכם מספר כלים מעשיים מתוך העולם הפסיכולוגיה החיובית, שעסקתי בו עד לפני כ-10 שנים, ואני ממשיכה ומיישמת אותו ביום-יום בחיי היום-יום שלי. אני קודם כל אגיד לכם כמה מילים מה זה פסיכולוגיה חיובית. פסיכולוגיה חיובית זה תיאוריה שנחשבה חדשה יחסית, שהוגדרה על ידי פרופסור מרטין סליגמן, שהוא פסיכיאטר ופסיכולוג ידוע, בשנת 1988, ומאז תפסה תאוצה מאוד גדולה עד ימינו אלו. הפסיכולוגיה החיובית מדברת על המרכיבים הבריאותיים והחיוביים של האדם, לחוזקות שלנו, היכולות שלנו, הלקוחות הפנימיים שלנו, שעוזרים לנו ביום-יום לפתח חוסן, התמודדות עם החיים הרגילים, בוודאי בתקופה כזאת קשה של מה שנקרא קורונה. אני אנסה להציג לכם היום כמה כלים מעשיים שתוכלו להשתמש קודם כל ביום-יום. ולפני זה אני רק עוד מזכיר לכם שאני אימא לארבעה ילדים, סבתא לארבעה נכדים, וכמו שלכם קרה, גם אותי הקורונה תפסה, לא מוכנה, הכניס אותי לעולם של אי-ודאות, וגם אני קמה בבוקר ואומרת, דורית, מה את עושה היום כדי שיהיה לך יותר טוב? אז אחד הדברים הראשונים שאני עושה, אני יודעת שאני אחראית על חיי, ואני מתחברת לכוחות הפנימיים שלי, ומנסה לקחת שליטה על חיי. ונכניס לכם פה מושג ראשוני, ההגה של חיי. מה זה ההגה? אני כמו נהג אוחזת בהגה של חיי, וכל יום יכולה להחליט לצד לנווט את חיי. האם היום יהיה לי יום
טוב, האם יהיה לי יום קשה, האם אני בסוף היום ארגיש שיש לי הקלה, או כל היום אני אסתובב עם מועקה. אז אני רוצה להגיד לכם שדבר ראשון שאני מצאתי שמאוד עוזר, זה קודם כל לנשום. הנשימה היא מקום של רוגע. כשאני עוצרת ונושמת, מכניסה אוויר ומוציאה, ואחר כך נתרגל תרגול קצר מעשי, אני קודם כל מחזירה את עצמי לגוף שלי, לכאן ועכשיו. עכשיו, איך אני בעצם לוקחת אחריות על הדברים שאני עושה ביום-יום? אז הדבר ראשון שאני עושה, אני כל יום בוחרת עם מי אני רוצה לדבר. אני בוחרת לפחות שני אנשים שאני יודעת שהשיחה איתם תעשה לי טוב. אני בוחרת שני אנשים שאני אוכל לשתף אותם במה אני מרגישה, והם יתמכו בי. מאוד חשוב לדעת שכולנו, לא פשוט לנו, מאוד חשוב לדעת שלכולנו קשה. אם מישהו אומר לכם שהכל טוב וסבבה, זה לא נכון. מותר וחשוב לשתף על האי-וודאות, על השאלה, על הקושי, לאן זה הולך, מתי זה ייגמר, מה אני עושה במשך כל היום הזה. חשוב לשתף עם מישהו שאתם מתקשרים אליו וסומכים עליו, ולדעת ולדבר ולהגיד מה אתם מרגישים. חשוב גם לבחור אנשים שהם לא, מה שנקרא, שליליים. אנשים שלא באותו רגע שאני מדברת איתם, הם נותנים לי אנרגיה לא טובה. כי אני, כשאני בוחרת לדבר עם שני אנשים, אני רוצה באותו זמן להטעין את עצמי בחזרה, ואחרי שאני אהיה מוטענת, אני אוכל לבחור גם לתמוך בשני חברים שאולי יותר קשה להם. וכדי לתמוך במישהו אחר, אני קודם כל צריכה למלא את עצמי. כדי למלא את עצמי, אני עושה כמה דברים. אחד, החלטתי לעצמי שאני עושה מה שנקרא צום חדשות. למה צום חדשות תשאלו? כי החדשות מלאות בהרבה אינפורמציה, שלא בהכרח עושה לי טוב, לפעמים מבלבלת אותי. ואני לכן מחליטה שאני בוחרת מתי במשך היום אני פותחת את החדשות, או ברדיו, או בטלוויזיה, או לא משנה, קוראת אינפורמציה, פעם ביום, מקציבה לעצמי את הזמן, וזהו. במשך שאר היום אני לא שומעת את הדברים שעושים לי לא טוב. אבל מה אני כן עושה? מתחברת לדברים שעושים לי טוב. אני לדוגמה שמה מוזיקה שאני אוהבת לשמוע, ואני שר עם המוזיקה. אני לדוגמה מחליטה, במקרה יש לי עציצים, ללכת ולעדור את האדמה ולהשקות את העציצים. אני מחליטה קצת לבשל, לרוב בעלי מבשל, אבל לפעמים ההתעסקות בבישול עושה לי טוב. אני מחפשת פעולות שמרגיעות אותי, שעושות לדורי טוב. לכל אחד מכם אני מציעה שהוא קם בבוקר, יחשוב על שלושה דברים שהוא כותב או כותבת לעצמו שעושים לו טוב. ושלושה הדברים האלה, אתם אחרים לשתף עוד חבר או חברה, ולהגיד להם, היום החלטתי לעשות שלושה דברים. לדוגמה, היום החלטתי לפנק אותי ואת בעלי בארוחה טובה, היום החלטתי לצאת לצעדה מסביב, מסביב איפה שמותר ב-100 מטר, והיום החלטתי לשים שירים ולרקוד. וכשאתם משתפים מישהו אחר, במה שהחלטתם, הוא גם ישתף אתכם בעוד שלושה דברים, בעצם השיחה במשך היום לראות שהאם עשית מה שהבטחת, כל אחד תומך בשני, גורם לכולכם בעצם להרגיש הרבה יותר תחושה טובה, עשיתי משהו למען עצמי, שיתפתי עוד מישהו בדברים טובים, אז גם הגברתי את האושר שלו, והמעשה הזה, שהוא נראה אולי קטן, אני אוכל להגיד לכם ב-100% הוא עובד, ובסוף היום תגידו, וואו, היום היה לי יותר טוב. עוד דבר שאני חשוב, הנושא של באמת מוזיקה, או בעיניי, או לשיר, הוא נושא מאוד חשוב, כי כל אחד, אנחנו צריכים לפתוח את הלב, וכשאנחנו, או ללך, או לעשות התעמלות, משהו שמוצא לנו אנרגיה ופותח את הצ'קרות של הקול, של האנרגיה שלה, של הריאות, הוא מאוד מאוד חשוב. אני משתפת אתכם שחשוב באופן מודע לבחור מה אני שם, מה אני שומעת, ולשיר או לעשות קולות של חיות, של לצחוק, של לשיר, להפעיל את כל האזור הזה, כדי שהכל ייפתח. עוד דבר חשוב, כשאני עושה ככה, חיוך שהוא גם נראה אולי לא אמיתי, הראש שלי מקבל הוראה לשחרר אנדרופינים, שזה משהו שגורם לי להיות שמחה. וגם חיוך מזויף עוזר לי למצב רוח טוב. אז תזייפו ותחייכו. אם אתם יכולים, גם עוד דבר שחשוב, אני רוצה לדבר עליו, הוא נושא של נשימות. הנשימה היא דבר שמחזירה אותי להיות בריכוז עם עצמי.
לרוב עדיף לעשות נשימה, אם אפשר, בשכיבה, כי חשוב לשים את הידיים על הבטן, ולקחת נשימה עמוקה, להכניס אוויר לבטן, לספור 1, 2, 3, 4, ואחר כך לספור 4 ולהוציא, בנשיפה, 1, 2, 3, 4. כשמכניסה אוויר, תחשבו על אור, על שמחה, על דברים שמלאים אתכם דברים טובים. כשאני מוציאה, נושפת החוצה, תנשפו את החרדה, את הלחץ, את האידר בדעות. כשתעשו את זה כל יום, אני יכולה להבטיח להם, 5 דקות, זה הכל, פתאום תרגישו בראש שקט. הנשימה גורמת לנו לחזור לדברים שלנו שקשורים לכאן ועכשיו. מה זה כאן ועכשיו? כאן ועכשיו זה אומר לי, כשיש לי מחשבות עכשיו, שלוקחות אותי למקום אחר, יש לי שתי אפשרויות. אחת, קודם כל מותר וחשוב לתת למחשבות לעלות ולהיות. אבל אני בוחרת, כשאמרתי שאני אוחזת ברגל חיי, אני בוחרת כמה זמן ניתן למחשבות האלה להיות איתי. 5 דקות, 30 דקות, שעה. ואחרי שאני נותנת למחשבות להיות, אני אחראית לתת להם ללכת. אפשר לעשות את זה בכמה טכניקות. אחת, בנשימות. 2, להתבונן מהצד מה קורה לי כשאני עכשיו מרגישה את הסטרס בגוף. איזה חלקים בגוף שלי מקובצים? איך אני ארפא אותם? מאוד חשוב להתבונן, כאילו אני מתבוננת מהצד על הצגה של מישהו אחר. כיכולת שלי לא להשתתף בתוך הסטרס, גורמת לי לאט לאט לסטרס להיות, ללכת. עוד דבר חשוב שאני אומרת, אני אומרת לעצמי, דורית, את אחראית על לעשות גם 3 דברים של כאן ועכשיו כל יום. מה זה אומר כאן ועכשיו? יש לנו את כל החושים, ומי כמוכם יודע, חוש ראייה, נגיעה, בישוש ושמיעה. וכל אחד עם החושים שלו יכול להיות באיזושהי פעולה, ממש רק בפעולה. לדוגמה, דבר פשוט, בוא לשתות כוס קפה בבוקר. אני מכן לעצמי קפה. קחו את הספל, שימו את היד על הספל, תרגישו את חום הקפה. תריחו את הקפה. תנו לטעם להיות בפה, תהיו עכשיו רק בקפה. אתם לוקחים מקלחת, עושים מקלחת, פעולה פשוטה. תרגישו את הממיים, את הסבון, את הריח. לפי מרטי סליגמן, שאנחנו עושים כל יום 4 פעולות בצורה מודעת, פה ועכשיו, אנחנו מגבירים את תחושת האושר שלנו, והשביעות רצון ואיכות חיים לדווח ארוך. זה נקרא בנק לאיכות חיים ולאושר לדווח ארוך. שאתם יוצאים לסיבוב הקטן, מסביב לבניין. תהיו בצעדים, תהיו בנוף, אל תתנו למחשבות לחשוב מה אני אעשה אחר כך, מה מטריד אותי. תהיו בפעולה. אז בבקשה, מעבר זה שאמרנו כל יום לכתוב 3 דברים טובים ולשתף חבר, דבר שני שאני אבקש אתכם לעשות, להיות כאן ועכשיו ב3 פעולות פשוטות. ותראו אתם שאחרי כמה ימים, פתאום הדבר הזה לוקח אתכם למקום אחר. עוד דבר שחשוב לעשות, לכולנו הלא יש הצלחות בדברים שאנחנו טובים בהם. לפעמים, בימים קשים, אנחנו משום מה שוכחים את הדברים שעשינו בחיים שלנו ונתנו לנו כוח והצלחה. ואני אומרת, שבו רגע עם עצמכם, תפנו זמן ותכתבו כל מיני הצלחות שלכם בחיים, הצלחות קטנות, הצלחות גדולות, סיפורים של דברים שעשיתם, איך התמודדתם, איך הצלחתם שם. כשאתם עוצרים ועושים פלשבק אחור על הדברים האלה החיוביים בכם, פתאום הכוח חוזר. פתאום מה שדיברתי, אני יודעת שאני יכולה. אני יודעת שזה בידיים שלי, שגם שקשה לי, אני יצאתי מצבים אחרים קשים. ואני גם עכשיו יודעת מה לעשות כדי להצליח יותר, או כדי להצליח מהמקום הזה של האי-וודאות, כי יש לי יכולות. כי יש לי מה לעשות. עוד דבר, אם אני לוקחת את אלה מהחוזקות, חוזקות הדברים שאני טובה בהם, שאני עושה אותם ביום-יום, ולא לוקחות לי הרבה אנרגיה. אם אני לוקחת אלו מהחוזקות שלי, כמו לדוגמה, אחת החוזקות שלי זה נתינה, או נושא של אסתטיקה, ואני עושה אותו באופן מודע היום, במעשים שלי היום, אני מגבירה שוב את המקום שלי, של האושר הפנימי שלי, זאת אומרת, אני מרחיבה את המקום הזה של לחוש טוב עם עצמי. כשאני מגישה טוב עם עצמי, אני יכולה לתת גם לאחרים, ואני הולכת למשך הרבה עם תחושה של יותר טוב לי. לא תמיד הוא לא נכון. יש ימים שגם אני קמה בוקר, ובשעות שגם לי קשה, ואני מרגישה מועקה. ואז אני אומרת, אוקיי, דורית, זה נורמלי.
ועכשיו קחי לך להיות במועקה קצת, ואז תחליטי מה את עושה כדי לצאת משם. והדברים האלה עוזרים לי לצאת משם. גם ללכת להסתכל חזרה בטיולים שהייתם, להסתכל חזרה באיזה ספר שאתם אהבתם לקרוא. לקחת את עצמכם למקום שעושה לכם טוב באופן מודע, עוזר לכם, ללכת למקום יותר טוב. אני רואה עוד מעט, אוקיי, אני רואה שעוד מעט תהיה שאלה. עוד דבר שאני רוצה להגיד לכם, שנייה, זה דבר מאוד חשוב, זה נקרא להוקיר תודה. הוקרת תודה זה אומר, הרבה פעמים אנחנו, יש הרבה אנשים שאנחנו מאוד אוהבים, או בחיים עושים לנו דברים טובים, ואנחנו אף פעם לא עוצרים להגיד, רגע, אולי הייתי רוצה להגיד למישהו תודה על דבר שעושה בשבילי, ואולי אפילו דבר פשוט כמו להגיד תודה, שיום שמתי לב לפרח שיצא לי בעציץ, או לשמש שליטפה לי את הפנים. המקום של להוקיר תודה הוא מקום שמלא את הלב, וגם פה נמצא במחקרים. שלושה דברים, כל יום אני אגיד עליהם תודה, במשך שלושה חודשים, שעשו את מחקרים של עושר, מצאו שאנשים עלו בכמות עושר שלהם לאורך זמן. אז אני אומרת, בואו, קחו כל יום, שלושה דברים תכתבו תודה. דברים קטנים, דברים יותר גדולים. תודה שיום הייתי קשובה לאימא שלי, תודה שיום היה לי זמן לפנות לנקות את החדר, תודה שיום הייתי עצובה, אבל הצלחתי לצאת מזה. תודה, אפילו לכתוב מכתב תודה לאיזה חבר יקר, לילד, להורה, למישהו שעשינו משהו בעבר ולא עצרנו בעצם להגיד תודה. אז המקום הזה של להכיר תודה הוא מאוד ממלא, הוא מאוד חשוב. אוקיי, אלה ספרים. הספרים פסיכולוגיה חיובית, יש ספרים של מרטין סליגמן עצמו, יש דברים של טל בן שחר, יש ספר שנקרא אופטימיות נצחית גם של... יש לי כמה ספרים, אני יודעת שהכי טוב אחרי זה נתן לעידן אפילו, מספר ספרים והוא יעלה לכם את זה בצורה רציפה. וגם היום אפילו לכתוב בפסיכולוגיה חיובית, ולראות כל מה שיש, זה כבר ממלא אותנו. אז זה גם אפשרות. דבר נוסף שאני רוצה לדבר, זה להחליט לפנות לעצמי זמן, באופן מודע, למשהו שעכשיו ישיח את דעתי, כשאני מרגישה שאני נכנסת למקום של לחשוב על הקורונה, או להיכנס אותם לאיזה מקום של מועקה, תחליטו באופן מודע שעכשיו אני אחראית על חיי, פחת ההגה מה שדיברנו, ועכשיו אני מפסיקה, ומחליטה עם ההגה לאן אני לוקחת את עצמי, כדי להיות במקום יותר טוב. אני עכשיו מחליטה באופן מודע, לא מחכה שמשהו יקרה, לקחת ולעשות מעשה לדברים שדיברנו שעושה לי טוב. עידן, אתה רוצה שאני אגיד כמה מילים כזה בסוף, לפני... כן, כן, קודם כל, אני אגיד לך שבינתיים יש לנו פה כמה שאלות מהקהל, אז אולי נעשה אם את רוצה הפסקה של שאלות. כן, אוקיי, אז אני אתחיל שאלה ראשונה שקיבלנו, אני רואה גם ליאור, גם ליאל, גם חני, הוא רואה את השאלות של שלושתכם, אז מי שיש לו עוד מוזמן בצ'אט של כולם, אבל שאלה ראשונה שאני אעלה, שאלתה, היא אומרת ככה, מה אני עושה אם אני מדברת עם אחותי, והיא במקום לעודד, אומרת, טוב, אין מה לעשות, ולא תומכת רגשית, והיא אדם הכי חשוב לי, מה עושים? היא לא מבינה את הרגש, היא נמצאת בדוינג ולא בבינג. אוקיי, אז דבר ראשון פה שאמרנו, תדברי עם אחותך אחרי שקודם כל את דואגת לאותו, לעשות משהו שימלא אותך. כי אנחנו לא יכולים לדבר עם מישהו שבאותו רגע יונק מנתנו אנרגיה כשאין לנו אנרגיה. קודם כל, את עושה מה שעושה מלא לך טוב, ואני אתן לך עכשיו פטנט, קודם כל זה המטריה של דורי. כשאני באה לדבר עם מישהו שחשוב לי, אבל באותו רגע האנרגיה שלו לא טובה לי, אני פותחת כאילו מטריה דמיונית, מחזיקה ביד, וכל הגשם שיורד מסביב, זאת אומרת, הדברים השליליים יורדים כמו גשם, אבל אני, מתחת למטריה עומדת, מחבקת באהבה את אחותי, שאני מאוד אוהבת, ואני מקשיבה לה, כמו שדיברנו, מקשיבה לה טיפה, בלי להזדהות. כאילו אני מטריה, אני רואה אותה, אני שומעת אותה, אבל אני לא, יש בנו מרחק, אני לא מזדהה עם הדברים שלה, אני מקשיבה לה, אני מכילה אותה, ואני אומרת לה, תראי, אני קשובה לך, אבל אני מציעה שאולי בכל זאת, בואי תנסי לקחת איזה משהו שיעשה לך טוב. אז המקום הזה של לשמור מרחק, הוא מקום שאני מגינה על עצמי, אני עדיין נמצאת עם האהובים שלי, אבל אני שומרת על חמי, וזה הכי חשוב. האם התשובה עזרה ומובנת? אז חני, אני אתן לך אולי להגיב. כן, תודה, וואו, תודה, דורית. קודם כל, נהדר, עזרת, ממש נהדר, וואו, זה טיפ נהדר המטריה הזאת, אני אקח לתשומת לבי, וגם תודה על העניין הזה של אמרת של להגיד תודה, זה גם מאוד מאוד טיפ חשוב, הפנמתי.
זה ממש חשוב, בדיוק היום כתבתי איזה מייל למישהי, אמרתי לה תודה, אז באמת זה דבר נהדר, ותודה על הטיפ הזה של המטריה. זה מאוד יעזור לי, כי אחותי היא חשובה לי, אבל היא מאוד לא תומכת, היא אין לה את הרגץ, היא אומרת, אין לי מה לעשות, מה את רוצה? בסדר, גם אני ככה, מה את רוצה? כאילו, כן. עד עכשיו יהיה לך כלים לתת לה, וככל שיותר תעשי את הדברים שדיברנו היום, תהיה יותר מלאת אנרגיה, תוכלי יותר גם לאט להקרין עליה את האור בעיניי. מעולה. אז מעולה, חני, תודה על השיתוף. אני רואה שאלי, אלי, אתה הרמת יד, אז מה רצית להגיד לנו? טוב, אז אני יכול להגיד שאני גם כאילו קצת משתעמם, ואני גם, אני עיוור, אני לא נייד, אבל אני כן כל היום עם הוואטסאפ, עם הטלפון, אני נמצא, בגלל זה יש היום את היוטיוב, ובגלל זה יש... אבל אני הרבה פעמים מרבה לישון. עכשיו אני הרבה פעמים מרבה לישון בגלל שאין לי, אין לי מה לעשות, כאילו, אין לי, ואחותי אומרת לי, כאילו, מה, כמה כל היום במיטה, או, ואין לי מה לעשות, אז כאילו, אני, אם הייתי נייד, יכול להיות שהיה לי יותר קל למצוא מה לעשות. אז הנה, אני אתן לך קוראים את זה. בוא נחשוב ביחד. קודם כל, כל מה שאתה אומר, לצערי, נכון להרבה מאיתנו. זה לא רק בגלל, זה לא מתאים רק לך, זה מתאים להרבה אנשים. בוא נחשוב עדיין ביחד, קודם כל חשוב כן, כמו כל יום לקום מהמיטה, להתלבש ולעשות איזשהו סדר יום. אז אם אתה למשל אומר שאתה מדבר בצ'אט, או שומע, או נגיד, שומע הרצאות שמעניין אותך, או אולי לשים מוזיקה ולשיר איתה ביחד, אז אתה מחליט, אני קם בבוקר, אני מתלבש. עכשיו אני מפנק את עצמי בארוחה טובה. ואני חווה את הארוחה, את הטעמים, ואני אומר לעצמי, כל הכבוד לי שפידקתי את עצמי בארוחה טובה. ואחר כך אני אומר, עכשיו אני מפנה זמן לשמוע איזה שתי הרצאות שממלאות אותי ומעניינות אותי. אתה שם את הרצאות באוזניים. ואחר כך אתה אומר, עכשיו אני מחליט, לדוגמה, לשים מוזיקה שהיא ממלאה מאוד את הנשמה, ואני שר בקול. ועכשיו אני מתרגל נשימה. ועכשיו אני קובע עם שני אנשים לדבר ולשתף על דברים שעושים לי טוב. אז גם אתה, ברגע שלוקח אחריות וחושב את הדברים שדיברנו, מה אתה יכול לעשות, אתה תמצא את הדברים לפחות למעלה מ-8 עד 12, ונגיד מ-4 עד הערב, ואז בצהריים זה בסדר, לא הולכת לנוח. יפה, אז דורית, תודה גם על ההתייחסות לאלי, ויש לנו את ליאל שהרים יד, אז ליאל, בבקשה. היי, קודם כל תודה על ההרצאה, זה ממש מעניין. לא יודע אם זה קשור, אבל אין לי בעיה, כאילו, אין לי בעיה רגשית או משהו. יש לי בעיה אחרת שאני מרגיש כאילו עצלנות כזאת, יותר כבדות כזאת. עצבות? מה אתה אמרת? מרגיש מה? עצלנות כאילו. זה גם, אוקיי. כן, אני... זה לא, ואין לי קשה. אני שמח, הכל טוב, אין לי... אני מבינה אותך. אני רוצה לשתף אותך שאני בעצמי, לפני כמה ימים, הייתי מוצאת עצמי ימים שלמים גם קמה בוקר, מעבירה איכשהו את היום ולא עושה כלום. עד שמישהו אחר דווקא ירצה במקום אחר, והוא פתאום הזכיר לי את הדברים שאני זוכרת. אז העצלנות היא חלק מתחושה של, שלא יודע מה קורה מחר, של איזה חוסר אונים, של האי-וודאות, וזה נורא הגיוני. קודם כל תדע לך שזה הגיוני. ועכשיו תחליט מחר, שאת אומר, אני לוקח את ההגה של חיי, ומחר אני מחליטה לעשות שני דברים. גם אם קשה לי, אני מתחייב לעצמי, תשתף עוד מישהו, קרוב משפחה, חבר, שיקח אחריות איתך לבדוק את השני דברים שהתחייבת שאתה עושה אותם. תתחיל בשני דברים. יום אחרי זה תיקח עוד דבר, וככה לאט לאט אתה תראה שאתה לוקח אחריות ועוד מישהו תומך בך בדבר שהחלטת לעשות, שפתאום לאט לאט אתה חוזר למקומות הרגילים שלך, כי כל אחד מאיתנו יש את הרגעים האלה ואת המקומות שאני לא יודע מה מביא עוד יום, איזה יום היום, מה אני אעשה היום, אבל אם אני נרתם ולוקחת אחריות ויודעת מה לעשות, כמו שדיברנו כמה דברים נתתי, אפשר לקחת עוד דברים, לאט לאט אתה תתכנס עם חזרה עם עצמך לתלם. אבל תשתף מישהו שיקח איתך אחריות מולך כמו קואוצ'ר, שהוא בודק. אתה אומר לו מה התחייבת, הוא בודק שעשית את זה. זה מאוד חשוב. יפה, אז תודה דורית. אני רואה יש פה, הנה, אני רואה שכתבו פה שעצם זה שבחרתם להתחבר להרצאות ולהקשיב, כבר עשיתם משהו אחר או מעניין היום. נראה לי ששני כתבה, אז הנה, אז תודה שני. שני, את רוצה להגיד משהו? לא. לא, זה מאוד מעניין, אבל אני אומרת שעצם זה שכל אחד החליט להגיע ולהקשיב ולהיות חלק מהרצאה, זה כבר משהו קטן שעשיתם, ואתם יכולים ללכת לספר לאחרים, למלא אותם גם בדברים ובדברים שלקחתם מפה, ולחשוב כל אחד על החוזקות שלו
מה יש לו כוח ואיך מזה הוא עושה משהו מתוך החוזקות שלו והדברים שהוא טוב לאחרים. נכון מאוד. תודה, שני. תודה, תודה. יש עוד שאלות כאן? יש, האמת שהיה פה שאלה, קצת היו פה שתי שאלות על ספרים, אחד נשאלה על, אני מניח, אולי אני מציע ככה, אם יש לך, אם תרצי להכין, אפשר אחרי זה לשלוח רשימה של ספרים, אבל אחד שאל ספציפית על ספרי פסיכולוגיה חיובית, והשני על דווקא על פסיכולוגיה בהקשר של היכרויות. אז... היכרויות? כן. היות ואני לא מכיוון, אני בכלל ברקע באתי מייעוץ ארגוני, ורק כך הלכתי לכיוון הזה, מתוך מכשולים שקרו לי בחיים, אז אני לצערי, אולי שנית את הפסיכולוגיה, כי אני לא בתחום. אז אפשר לשאול את שנים, אם תדע. אני מכירה שני ספרים על היכרויות אחרים שאני אכתוב לכם, כן. אוקיי, אבל בפסיכולוגיה חיובית, ככה סיפרת קודם כמה אחרות, אופטימיות נצחית, נדמה לי שהזכרת, ואולי אחרות. אני אכתוב, אני רק רוצה להגיד, אם אין שאלות, אני רוצה להגיד כמה דברים, כמה משפטים. כן, כן, אז בבקשה, כן. אז אני רוצה להגיד לכמה משפטים ככה, מכל מה שדיברנו קודם כל, אם כל אחד ייקח דבר אחד ומחר ויישם, דיינו, כי הכל מתחיל בצד אחד קטן. ואני מבקש שתהיו לעצמכם בהרבה אהבה וחמלה. לא תמיד זה קל, לפעמים אני מתחילה ואני הולכת אחורה. לכן חשוב לקבל איזו תמיכה מאוד, מה שנקרא פנפל או מישהו שאני בוחרת, שאני והוא נעשה קשר שכל אחד אחראי לחזק את השני. ואני רוצה לחדד לכם כמה משפטים נחמדים. לזכור לחייך, גם חיוך מזויף, הגוף מפריש אנדרופינים ושומר על הבריאות. לצחוק בקול, אל תתביישו. אני שאני צוחקת לך גם בקול, בהופעות או בסרט, חושבים שאני מושתלת. מה שנקרא שולה, כי צוחקת בקול גדול, ואף פעם לא התביישתי בזה. אז עכשיו בבית, תצחקו בקול גדול, תעשו קולות, תחכו חיות, תעשו עם הלשון, עם הפרצופים, כל הדברים האלה מפעילים לנו את האנרגיות, ואף אחד לא ישפוט אתכם, ותרגישו טוב. עוד דבר, תבקשו חיבוק, קיבל מישהו בבית לחבק אתכם, אם לא תעשו ככה עם הידיים, תחבקו את עצמכם, תהיו שם דקה, החיבוק ממלא. אנחנו אוהבים את עצמנו ויש לנו המון המון אנרגיות. אם תזכרו, חשוב שתשבו בשקט ותתחילו לכתוב את ההצלחות שלכם. סיפורים שקרו לכם וכל דבר כסמלו את ההצלחה. איך התגברתם, מה הכוחות שלכם, מה הכישורים שלכם, מה היכולות שלכם. וברגע שקשה לכם, תחזרו לדפים האלה ותקראו אותם במה אתם טובים. תתרגלו תרגילי נשימה. אפשר להיכנס ולכתוב תרגילי נשימה, מדיטציה. יש המון דברים. אבל אני אומרת הכי פשוט, קודם כל, להתחיל לעשות את ה-4-4, להכניס ולהוציא אוויר, ולהרגיש איך אתם עולים בנשימות, והנשימה מכניסה חמצן ופשוט עושה פה שקט באזור הזה. חשוב לעשות, מה שאמרתי, 3 פעילויות כל יום, משהו שבכל החושים, להרגיש את הצורכים, את הקפה שאמרתי, איזושהי פעילות שאני עכשיו פה ועכשיו, לא מקשיבה לקולות של הרקע, לא מקשיבה לאף אחד, אני בתוך עצמי, ונהנית מהפעולה הפשוטה שאני עושה עם עצמי. לשים מוזיקה, אם אפשר לרקוד עם המוזיקה, אפשר לשיר עם המוזיקה. מוזיקה היא דבר שמלא אותנו המון המון שמחה. להגיד לעצמי משפטים חיוביים, אתם יודעים מה אני אומרת לעצמי כל המול הרי? ככה. דורית, כל הכבוד, מה הייתי עושה בלעדייך? מה הייתי צחקו? זה מה שאני אומרת. כי אני אחראית על עצמי. כשאני אומרת לעצמי דורית, כל הכבוד, אני מחזקת את עצמי. עוד דבר, תזכרו לעשות 3 דברים, לשתף מישהו ב3 דברים חיוביים, שאני אעשה לעצמי כל יום, שעושים לי טוב, לשתף מישהו אחר. אז גם השיתוף עוזר, גם הוא לוקח אחריות לשתף אתכם, וזה טוב. תזכרו לדבר עם חברים שעושים לכם טוב קודם כל, ורק אחרי זה לחזור למשפחה או לחברים שלוקחים עם האנרגיה, תפתחו את המטריה של דורית, המטריה שלכם, תזכרו להגן על עצמכם. תזכרו שאני בוחרת לאחוז בהגה של חיי ולנווט אותו למקום טוב יותר. תזכרו להיות באהבה, חמלה וקבלה את עצמכם. וגם כשיש ימים קשים, זה בסדר, אבל אתם יודעים איך לצאת משם. ואתם יכולים לאחוז בהגה ולהגיד, קדימה, היום יהיה לי יום יותר טוב כלוקחת אחריות. מקסים, דורית, תודה רבה. קודם כל, הנה, אני רואה רגע, יש פה שאלה, יש פה בטח עוד כמה שאלות, אבל אני נפעם, אז רגע, אתן לך, משה, רצית לשאול משהו? משה? דורית, קודם כל תודה רבה. אני במידה מסוימת שמתי לב שהצטנעת, כי אמרת, באתי מפסיכולוגיה ארגונית ופסיכולוגיה חיובית, ומה שקשור להיכרויות,
אני חושב שזה די מתאים לפסיכולוגיה חיובית, כי בסופו של דבר, בן אדם מאוד מאוד ממלא את עצמו, אז הוא יכול להקרין על אחרים ולגרום לאחרים כן לרצות אותו. נכון מאוד, אדם מתעניין הוא אדם מעניין. אדם שמקרין או אנשים כמו איכשהו נמשכים אליו, כי מרגישים את האנרגיות שלו. אני מסכימה איתך מאוד, אתה מאוד מרגש, תודה. תודה רבה, משה. עוד מישהו רוצה ככה לשאול, להגיב, להוסיף משהו שעוד לא נאמר? אגב, חני, את כתבת פה משהו ככה, תודה על הכנות והשיתוף, את רוצה לספר לכולם, אני ככה אעבוד אותך מהשטק, חני? כן, כתבתי לך. דיברת על כל הקטע של לעשות כל מיני קולות וזה, אז טוב, הבוקר קצת היה לי משעמם, בבוקר אכלתי את הכלבה, אז התחלתי לנבוח כמוה. והתחלתי לדבר עם חתולים, ובדיוק השכנה שאני ראתה אותי, איזה פניחות, אני בדיוק מדברת, הוצאתי אוכל לחתולים, מדברת איתם, אומרת להם, אל תריבו אחד עם השני. והקטע של לשמוע מוזיקה, אתמול בדיוק שמתי מוזיקה, קולי קולות, התחלתי לרקוד, וככה זה גם נתן לי כוח לנקות את הבית לפסח, אז... אני חכמה לפני שדיברנו איתך, את רואה? את יודעת לבד. האמת היא שכל הדברים האלה שדיברתי עליהם, בעצם כולנו יודעים אותם, פשוט שכחנו. כי כולנו יודעים בעצם מה עושה לנו טוב ומה מחזק אותנו, ובימים קשים, הרפואים שוכחים, זה הכל. אז זה רק להזכיר לנו שכה, אופ, רגע, לחשוב ולהיזכר, זה הכל. זה לא להמציא פה שום דבר שלא קיים, מה שנקרא. מקסים, תודה. חני, תודה על השיתוף הזה. אני אומר פה, אסתר, אני לא יודע אם את רצית גם להגיד משהו, אסתר? לא? לא? אוקיי. אני יכולה להגיד לכם משהו בקשר להוקרת תודה, זה סשן שלם באושר, ואחד הדברים שאמרו לנו בזמנו, אם זה מעניין אותך, אם אתם רוצים, ויש עכשיו זמן, זה ממש או להקליט או ממש לכתוב למישהו על איזה משהו שהוא בעבר עזר לכם, ולהגיד לו לאן זה הביא אתכם היום, ולהגיד לו תודה שבזמנו נגיד הוא היה קשוב לכם, או הוא שם לב, הוא דחף אתכם למשהו, ובזכות זה היום אתם איפה שאתם היום, או בזכות זה יש לכם היום כוחות. והמקום הזה של להגיד למישהו תודה, הוא מפעים גם אתכם ברגע שאתם עוצרים ומשחזרים וכותבים, וגם את מי שאתם מספרים לו ומשתפים אותו, ועושה ניסים, באמת. זה דברים שאנשים מוכרים את זה להרבה הרבה זמן. יש לך ספר... סליחה, כן? יש לך ספרים מומלצים לפסיכולוגיה חיובית? אני אשלח לעידן מה שיש לי, כמה ספרים, כן. אני אשלח לעידן. אני מקווה שהם יהיו מונגשים גם לנו. יכול להיות ליאור דרך הספרייה, יכול להיות דרך הספרייה המרכזית לעברים, שווה לבדוק. כי לא הכל מונגש. אני חושב, דורית, אם זה ספרים כאלה שתורגמו, אז יכול להיות שאפשר למצוא את הגרסה באנגלית, למי שיודע באודיבול, הרבה מהספרים נמצאים באודיבול. אבל בוא נתחיל ברשימה. אני רואה, אגב, ליאל הרמת יד, אז מה רצית להגיד לנו? כן, שני דברים, כל הכל. יש לי ספר לפסיכולוגי חיובי, השם קצת ארוך, אז מי שימצא אני יכול לשלוח לו בפרטי, כאילו. אוקיי. והוא כן מונגש. ועוד דבר, לגבי האמיתויה שלך שאמרה דורית, לא, אם אני יודע שהבן אדם מוריד אותי, שווה לו לדבר איתו בכלל? אז אני קוראת לזה, יש זוללי אנרגיה. כן. לפעמים כמו שהיא אמרה, חני, אם אני לא טועה, זה אחותה, אז היא לא, ואחותה זקוקה לה, אז היא לא תתעלם ממנה לגמרי, אז יש טכניקה, כמו שאמרתי, של המטריה, אחד, או דבר איתך, כשחני מרגישה שיש לה עכשיו אנרגיה, כשחני במינוס, היא לא חתת למישהו אחר אנרגיה. ואם זה מישהו שהוא לא יותר מדי חשוב לך, מותר, לא לענות, או לכתוב, היום אין לי מצב רוח. כי בסופו של דבר אתה אחראי על האנרגיה של עצמך. אי אפשר לתת אנרגיה שאין לנו אנרגיה. ויש אנשים בחיים שאנחנו מחליטים שהם לא מתאים לנו עכשיו, או לא מתאים לנו בכלל, כי הם יונקי אנרגיה, ולא צריכה לתת את האנרגיה שאין לי או שיש לי. אז זה מקום של לבחון מחדש את החברויות, את הקשרים, לראות מה מתאים ומה לא מתאים. מעולה, יש פה גם את, תודה רבה, דורית, ויש פה גם את דימה שרצה להרים את היד, דימה. אז בשביל כולם, לא רק בספרייה, יש גם אפשרות לבדוק עם ארגון עלה באוניברסיטה בירושלים, העברי, וגם בתל אביב, שיש להם את כל מיני חומרים, אנשים שלומדים פסיכולוגיה וכל מיני דברים כאלה, אז יש שם כל מיני חומר דיגיטלי כבר מוכן להקראה,
ואני יודע שיש חבר'ה שעדיין עם כל המצב עובדים בשירות, כמו שאומרים, הלימודים אף אחד לא ביטל, ועדיין יש צורך עם העבודה עם ספריות וכאלה. אז שוב, עם עלה, גם כן אפשר לעזר מי שרוצה. תודה רבה, דימה. זו הערה חשובה ונכונה, ואני רואה שחני שוב הרמת את היד, אז בבקשה, חני. כן, שני דברים. קודם כל, מה שדימה, אני רק אוסיף, יש את, יש את אפליקציית קרקל, באפליקציה לקריאת ספרים, לעברים ו... אפליקציית קרקל לעברים ולקויי ראייה, אז יש שם את הספרים, גם הספרייה של עלה עכשיו נמצאת בתוך הקרקל. ודבר שני, לגבי מה שאמרת על האנרגיה, כשאני מדברת עם אחותי, אני רוצה שהיא תתמוך בי, אז כמו שאמרתי לך, היא לא תומכת, והמטרה זה נהדר, אבל את אומרת שכשאין לי אנרגיה לא לדבר איתה, את יכולה להגיד לה... את הנושא הזה? תראה, את יכולה להגיד לה שעכשיו אני עייפה, נדבר יותר מאוחר. ואז עד שאת מחליטה לדבר איתה, תמלאי את עצמך בדברים שדיברנו שממלאים אותך. כי אי אפשר לתת אנרגיה, לא, זה כמו כדור, אני תמיד אומרת, זה כמו כדור. ואם הוא מרוקן, יש פנצ'ר, איך ניתן את האנרגיה? אז אני צריכה למלא את הכדור הזה, את הכדור כמו כדור האור שלי. כשהאור שלי מתמלא, אני יכולה לתת אותו. כשאין לי אור, אני לא יכולה לתת אור. וחשוב לשמור על עצמנו, כי האור הזה הוא הבריאות שלנו. מקסים. חברים, יש עוד למישהו, עוד שאלות, עוד הערות. הנה, אני רואה, משה, אתה רוצה להגיד משהו, אז אני מיד נותן לך את רשות הדיבור, בבקשה. רציתי להתקן, אני שלחתי לפני כשנה שני ספרים להדפסה בברייל והספרייה לעברים, שקשורים לתחום ה-CBT. נקרא CBT הורים וילדים, נקרא CBT וזוגיות, זוגיות. וזה מאוד מתקשר לכל הנושא הזה של מערכות יחסים אנושיות, זאת אומרת, שאתה יכול ללמוד מאחר ולהשפיע עליו, זה דבר אחד. מעולה. בקשר לעניין של הכרת הטוב, מה ההבדל בין אמירה טובה, אמירה תודה, לבין הכרת הטוב? איפה ההבדל, איפה... אמירה תודה, עוד פעם, הוקרת תודה, המילה הוקרה זה משהו שהוא יותר כאילו נקרא רחב. זאת אומרת, אני לא רק אומרת תודה, אלא אני מפרטת את כל הסיפור מאיפה, על מה אני אומרת תודה. אני משחזרת מה קרה שם, שבזכות מישהו שמישהו עשה לי משהו או אמר לי משהו, איך אני הזזתי את עצמי בחיי. ואז זה משהו, זה לא רק להגיד תודה, גם זה מאוד יפה להגיד תודה שאתמול שמת לב והרמת לי טלפון, או שאתמול תודה ששמת לב שאני עצובה בשיחה. אבל כשאני מדברת על הוקרת תודה, זה משהו יותר רחב של לספר את הסיפור של מה קרה שם, בזכות משהו שמישהו אמר לך או עשה בשבילך, איך זה הביא אותך משם עד לאיפה שאתה היום. זה משהו שיותר רחב. זה ברור מה אני מתכוונת? רגע, משה לא שומע. תודה, כי הרבה פעמים כשאתה מכיר תודה למישהו, אתה אומר לך, אמרת את זה כבר אתמול, הכל בסדר, למה אתה חוזר על זה עוד פעם? אתה נסתם בדיוק מאוד... אוקיי, זה כמו שדיברנו על אנרגיה שלילית. יש אנשים שלא יודעים, הם נבוכים או לא יודעים לקבל תודה. זה כבר עניין שלו. אתה, במקום שלך, עושה את הדבר הנהדר, שאתה יודע לעצור בכלל. גם לעצור ולהגיד לעצמך, תודה שהיום שמתי לב לפרח שגדל לי בעציף. תודה שהיום זכרתי לדבר לאחותי בנעימות, למרות שהיא אולי התבנה אותי. תודה שהיום שמתי לב לקרן אור. תודה שהיום פיניתי זמן להחסות את ארוחת בוקר כמו שאני אוהבת. גם הדברים הקטנים האלה לעצמך, הם לא הוקרת תודה, אבל הם תודה שממלא אותך באנרגיה. ויש אנשים שאתה אומר להם תודה, הם, אתה יודע, מעבירים את זה לאדם, זה כבר עניין שלהם. אתה, בשביל האושר שלך, והיופי של האיכות חיים שלך, תמשיך להגיד תודה. גם אם לא יודעים, תגיד, בסדר, אני עדיין חשוב לי להגיד לך תודה. וזה התודה, זה לא ההוקרת תודה. בסדר? אם יורשה לי רק, שני הספרים שדיברתי עליהם, כתבה אותם דוקטור נעמי אפל. שמעו אותך קצת מקוטע. ציינתי ששני ספרים שנכתבו בנושא של הכרת הטוב, קיבלו אותם דוקטור נעמי אפל. אוקיי. תכתו לבריין. אוקיי, רק עידן, לגבי הכישורים ששלחת פה, תוכל בבקשה לשלוח את הכישורים האלה במייל או משהו כזה, פשוט מה שקורה זה שהכישורים לאחר הצ'אט הם נעלמים. כן, כן, כן.
כן, כן, אז אני... זה יהיה באופן מרוכז. כן, אז... אז אני, כן, אז קודם כל תודה ליאור על ההערה הזו, ומשה כמובן גם לך. קודם כל אני אגיד, גם כשכתבתי פה לינקים, תכף אני אתייחס אליהם, אבל לפני זה אני רוצה רגע למצות שכולם שאלו את הכל, ואני רואה שלשבתאי יש עוד שאלה. שבתאי? שלום וברכה לכולם. שלום. נתן לליבי הבחור שאמר שהוא יושן חלק גדול מהיום, ורציתי לשאול האם אפשר לתת משהו כמו שנקרא בשפה מקצועית, עיסוק מובנה. זאת אומרת שיהיה בשביל מה לקום בבוקר. ואז נותנים סדרה של פעולות, ויש לך כן בשביל מה לקום, וכן בשביל מה לפעול. וכשבן אדם פועל, זה כמו בחדר כושר, אז יש לך למחרת יותר אנרגיה לעשות יותר פעולות. נכון, רק מה שאני אמרתי, שחשוב שהוא יגדיר לעצמו את הדברים שהוא רוצה לעשות, כי מישהו מבחוץ יגדיר לו, זה לא בכך יזיז אותו לעשות. אז הוא צריך לשבת עכשיו ולהגיד לעצמו, אוקיי, שני דברים שהוא מוכן להתחייב מחר שהוא יעשה, ולבקש עם מישהו שיתמוך בו לראות שהוא עושה את זה. אחרי זה עוד דבר, ולאט לאט אתה בונה את הדברים שעושים לך טוב, כי אם אני אגיד לך, עכשיו תשמע הרצאה, ועכשיו תלך לעשות סיבוב, עכשיו זה לא בכך יזיז אותך, כי זה חיים חשוב, שיקח את האחריות על ההגה של החיים שלו, הוא אחראי, ומישהו יעזור לו לעשות את זה ביחד. נכון, אני לא חולק, אני רק אוסיף, אם אפשר, שלפעמים הבעיות שלנו, של אנשים שלא רואים, הם לא כל כך מובנים לאנשים אחרים, ומאוד קל ליפול, אז אם לפעמים בא מישהו כמוך, שנותן למשל את האפשרויות, מה האפשרויות שאפשר לעשות, כמו שאת הצעת, את המוזיקה, שזה באמת אנרגיה ללב, את הפעילות ספורט, את החיוך, כל הדברים האלה שהם נותנים אנרגיה, זה דבר חשוב מאוד. ומשפט אחרון, אם אין למישהו להגיד תודה, הוא יכול לפתוח ספר תהילים, פרק קו"ב, יש שם מזמור לתודה, מאוד יפה, מי שרוצה, אז הוא, ואין לו למי להגיד תודה, הוא כן מעכשיו יכול להגיד תודה. תודה עכשיו... לך, מרגש, תודה רבה. תודה רבה, ואגב, אני גם אמשיך את הדברים של שבתאי ואגיד שבעיסוק המובנה, אם תרצו, בשעה 4, זה כבר קבענו, כל יום מגיעים, יש עיסוק מובנה, בשעה 4 מצטרפים ללינק בזום, כל פעם זה נושא קצת אחר, ויוצאים קצת מהשגרה המשעממת, העייפה, העצלנית, המדחדכת, שהקורונה הביאה לנו, והנה, פוגשים חבר'ה מעניינים, וגם חברים נוספים. אם אני יכולה להציע, באמת, כאילו, יכול להיות שהפורום הזה, הם יכולים לעשות פורום של עצמם, שהם תומכים אחד, שהם עושים, מה שדיברנו, הם תומכים אחד בשני, ואם מישהו מרגיש שחשוב לו שמישהו אחר, אז הוא ייצור איתו קשר והוא יתמוך בו. ובכלל, ברגע שיש לך פורום של אנשים שאתה מחויבים אליך, וזה חויב אליהם, והשמיים הם הגבול. ממש אפשר ללכת קדימה בצעדים, בדילוגים, לא בצעדים, בקפיצות. נכון, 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 וגם בהקשר הזה, זה ככה, מה שנקרא, ממש הרמה להנחתה, אני שיתפתי פה בקבוצה כמה לינקים. לינק אחד הוא לדף האירועים בפייסבוק, ששם גם אפשר להתכתב ולהמשיך לשאול, ואולי להתחבר גם בצורה פרטנית. לכולכם פה אני מניח שכבר יש פייסבוק, פייסבוק נגיש, ברובו, בוא נאמר את זה. אז אפשר בדף האירועים, זה הלינק הראשון. לינק השני ששיתפתי זה לינק שנקרא קבוצת הוואטסאפ. אלי, אני רואה שהרמת היד, אני מיד אתן לך רשות דיבור. קבוצת הוואטסאפ של רייטיר, היא נקראת החברים של רייטיר, גם שם הזדמנות טובה, גם דרך הוואטסאפ להביע, להשתתף, לספר. ובאופן כללי, אני גם שותפתי פה לינק על גם על ההקלטה של אתמול, גם על ההקלטה הזו, היא תעלה ליוטיוב, אז תוכלו למצוא אותה בדף היוטיוב של רייטיר. אז בהחלט, גם בפורום, אם זה משפחה או מהאנשים שהיו פה בקבוצה היום, או בכללי, כדאי מאוד. אלי, הבטחתי לך להגיד משהו, אז בבקשה. לא, מה שרציתי לשאול, אם יש ערוץ ליוטיוב הזה, שאז אני אוכל כן. לרשם, ואז אני אקבל כן. סרטון. כן, כן, כן. אז באמת שיתפתי את הלינק לערוץ יוטיוב של רייטיר, ושם יש, כל פעם אנחנו מעלים סרטונים נוספים, אפשר להירשם כמנוי. אז היום אני אראה לך את ההקלטה של המפגש הזה, מחר את של מחר וכן הלאה,
הקטה של אתמול כבר שם, ובאופן כללי יש שם כל מיני סרטונים מעניינים על מי אנחנו, מה אנחנו, ועל העולם הזה שלנו. את הלינקים האלה לבקשת ליאורה אנחנו נשתף שוב, גם במיילים שאנחנו מוציאים, אני מבין שחלקם מגיעים, חלקם לא מגיעים, יכול מאוד להיות כי זה פעם ראשונה שאתם מקבלים מאיתנו מייל, אז שווה לבדוק גם בדואר זבל, בספאם, אבל בכל מקרה נפיץ את זה גם בדף הפייסבוק, אז אלו מכם שרואים את הלינקים, אני מציע כבר עכשיו ללחוץ על הלינקים, שזה יפתח אותם בדפדפן, וככה תוכלו לשמור אותם גם מאוחר יותר, כי אחרי המפגש, הלינקים האלה נעלמים איתו. אני רוצה קודם כל, דורי, להגיד לך המון המון תודה. דיברנו ככה על הכרת תודה, מעבר לצד שלנו כמכירי תודה, מוכירי תודה, יש גם משהו מאוד כיפי גם בלשמוע את התודה, ואני יכול להגיד לכם גם אתמול, גם היום אפילו, איזה אחד או שני שכתבו לי, לשמוע את התודה הזאת מהעשייה היא גם נורא מחממת וכיפית, ומכניסה לי הרבה מאוד אנרגיות טובות, אז כולנו צריכים את זה בתקופה הזו. אז באמת שוב, דורית לך המון המון תודה, אני בטוח שזה היה לעזר רב, להרבה, לא סתם מבקשים את ההקלטה. דימה, נתן לך, אני רואה את רוצה להגיד משהו, דימה? לא, מחיתי כפיים לכולם, בוא נגיד ככה. זה מחיאות כפיים, נכון. אז מוזמנים למחוא כפיים ככה. כן. ועוד דבר. בדיוק, אתה יכול גם לעשות עם ה-clap hands של, אתה יודע, של זום. הנה, תראה. כן, זה מה שהוא עשה, זה מה שהוא עשה, ליאור, אני פספסתי את זה. הנה, גם שרון. יא עידן, אם יהיו עוד שאלות, אם יהיו עוד שאלות, אין בעיה שעבירו אותך, תעביר לי ואני אשמח לענות. יש לי עוד שאלה אחרונה, אם אפשר. אני גם רשמתי שאלה. כן. כן, אז אני אתחיל עם ליאור, ואז שרון, אני אשמח לשאלה שלך. ליאור? מה קורה במידה ויש איזשהו ויכוח דתי שקשור לדת, ובן אדם מסוים, אחד מקרובי המשפחה או חברים קרובים, אז הם מנסים לשכנע אותי לחזור בתשובה, ואני כרגע זה לא מתאים לי. מה? להגיד, אני מאוד מצטער, עכשיו זה לא מתאים לי. זה מה שנקרא לשמור על עצמי, להיות אמיתית, להגיד, אני מצטערת, זה עכשיו לא מתאים לי לשמור על הדברים האלה. ותכבד אותי ואני אכבד אותך. אוקיי, אבל אם אני אומר את זה ועדיין אני רואה שזה לא, זה לא ממש עוזר, איך אפשר... הנקודה היא, אין, אז זה כמו לפתוח מטריה, כי אנחנו לא, להגיד, אני מצטערת, בזה רגע אני מבקשת, זה כמו שאני עם פוליטיקה, אוקיי? יש אנשים לי מאוד קרובים ומפוחים אני בפוליטיקה. אני אומרת, זה נושא שיותר מדי מוטען בינינו, חבל לי עכשיו, אני חשוב לי עכשיו, האנרגיה שלנו, האהבה שאני מבקש שלא נעלה את הנושא הזה. בוא נמנע מזה בשביל שנינו. זה המקום של לשמור על דורית. לשים את הגבולות כדי לדעת איך אני שומרת על עצמי. לשים את הגבולות כשנושא השיחה בעצם מגיע לנושא הזה. זה לא מתאים לי. זה כמו שאמרנו, לפתוח את המטריה או לא לדבר כשאין לי אנרגיה עם מישהו שיונק ממני אנרגיה. לשמור על עצמי. להגיד עכשיו, מבקש שתכבדו אותי, זה לא מתאים לי השיחה הזאת. הנושא הזה מבקש עכשיו לא לדבר, אבל הוא עושה לי לא טוב, זה לא הזמן. זה הכל. להגן על עצמי. הבנתי, תודה. מקסים, תודה. אני הבטחתי לך, שרון, אנחנו לקראת סיום חברים, אבל אני אקח עוד שתי שאלות אחרות לאלי, ראיתי שהרמת היד, ושרון, בבקשה, מה רצית לומר, לשאול? שרון, את כרגע שוב במיוט, אתה נתקיע את המיוט אצלך. או, הנה, תגידי לנו. עכשיו? כן, שומעים אותך. היי, שלום, שמתי את זה גם בכתב, אבל אני אגיד את זה שכן עוד פעם גם בעל פה. הקטע של המטריה, אני למדתי משהו טיפולי שלימד אותי להכניס את עצמי לתוך בועה או לתוך מגן דוד. זה באותו רעיון? כן, זה הכל, הבועה, אני אומרת שהיא תהיה בועה שקופה, כי אם היא אטומה, את לא רואה את מי שנמצא, אבל זה הכל, כל אחד ייקח איזשהו אלמנט ששומר עליו, שאת מרגישה, שאת שומרת מרחק ממישהו שיש לו אנרגיה לא טובה, כמו שמישהו מתקרב אליך, תעשה לו ככה ביד עד לפה, כי את מרגישה איפה המקום שלך ובמקום שלו, אז הרעיון של המטריה זה פשוט שאני שומרת מרחק, בתוך המרחב של המטריה אני אוכל להכניס את כל מי שאוהב אותי פנימה לתמוך בי, ואני לא מנתקת מגע, אני רואה, אני שומעת, אבל אני שומרת המרחק, כמו שדיברתי מקודם, כדי לשמור על דורית. זה הכל. אז כל טכניקה היא טובה, כל אחד ייקח את מה שמתאים לו. בסדר? בסדר, שרון, ענה לך? כן, תודה רבה. מעולה, תודה לך. ואחרון, אני אתן לך, אלי, אני רואה שאתה ממתין עם הרמת היד, אז בבקשה. לא, מה שאני אמרתי לליאור, אמר,
אמרתי, מה שרציתי להגיד זה להגיד לליאור ש... אתה יכול להגיד להם כאילו, אם הם לא מבינים שזה לא מתאים לך, תגיד להם בסדר, אני אשמור, אבל אתה תעשה מה שאתה רוצה, כאילו תעבוד עליהם. גם אני לפעמים, אחים שלי מנסים כאילו להחדיר לי דעת וזה, אבל אני כאילו מנסה כזה, כאילו לא, לעמוד על שלי, כאילו להיות בשלי, כאילו הרבה פעמים מדברים איתי על תורה ודעת ו... כאילו אומרים לי, וגם אני, שואלים אותי שאלות, ואני אומר להם, אני בשלי. אני חושבת שאת אומרת זה בסדר, אבל יותר אני חושבת שמגיע לכל אחד מאיתנו, שנשמור על עצמנו, ובכל אחד מותר שיהיה לו דעה שלנו. כן, אני מבין, העניין זה שמדובר פה על מפגשים שבועיים, ואי אפשר כל שבוע לומר להם, תסתכלו, אני כבר פועל בנושא, הנה, סתכלו, או שנגיד, לומר להם, טוב, אני עושה את זה, ונגיד תוך שבועיים אנחנו נפגשים, אז הם רואים שאני לא עושה את מה שהם אמרו. אתם מבינים בדיוק לאיפה אני חותר? בסדר של הסתכלות על החיים, כי בהסתכלות שלי, כל אחד מאיתנו הוא אדם מיוחד וייחודי, וכל אחד מותר לו שיהיה לו את הדעות שלו ואת המחשבות שלו, ואף אחד לא אמור לכפות עליי כלום. אם אני ידע לשים גבולות לשני, כאילו, אני שם ש... כאילו, זה מה שעובד לך, העיקר שאתה מגן על עצמך, זה מה שחשוב. טוב, אז אני, ליאור, אני נאלץ ככה לזה, כי אנחנו חייבים לסיים, אנחנו כבר עוד שנייה גם, זה עשוי להתנתק לנו. אז שוב, אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לך, דורית, עוד הפעם, על השעה המאוד מרתקת הזו, נראה לי שנתנה המון המון ערך לכמעט כולם פה, אם לא לכולם פה. לי בוודאי, ותודה רבה לכם, לכולם שהשתתפתם. אני מזכיר לכולם, יש לנו מחר גם אותו מקום, אותה שעה, המקום זה הסלון או איפה שאתם בבית, והשעה זה שעה 4. מחר יש לנו מפגש בנושא של היבטים טכנולוגיים, על החידושים האחרונים בתחום הטכנולוגיה המסייעת. מעביר את זה עדי קושנר, אני בטוח שיהיה מרתק, אז שווה גם ל... אני רואה שאתה היית רוצה להגיד משהו, אני מיד אתן. אתה אומר להתראות, אוקיי, בסדר? תודה רבה, ואני אשמח לכישורים האלה במייל, אם אפשר. נשלח לך, אין בעיה. אז זהו, אז אני אומר, מחר זה עם עדי קושנר, שווה להגיע, יום רביעי על היבטים בריאותיים, מה זה וירוס, מה עם מגפה, נתונים על קורונה, מפגש מרתק בפני עצמו עם דוקטור אסף כץ, וביום חמישי אנחנו מסיים את השבוע קצת כמו היום, עם תרגול יוגה, חיבור, תנועה ונשימה, לפי תורת היוגה עם גל מסגב. בטוח שזה ייתן גם כן הרבה מאוד אנרגיות טובות. יש לכם פה לינקים בצ'אט, אני אשאיר את החדר פתוח עוד כמה ככה, דקה או שתיים, אז שווה ללחוץ עליהם שיהיו בדפדפן ולשמור אותם. אנחנו בכל מקרה נשלח אותם גם בפייסבוק וגם במיילים, אני מקווה שיגיעו. תודה רבה לכולם. שוב תודה לך, דורית. כולם יום טוב ולחזק את עצמנו. ביי ביי. תודה רבה. נכתוב את השאלות גם בפייסבוק, נעביר אותם לדורית, היא תוכל להחזיר משם תשובות, אז תענוג. להתראות לכולם, אני מסיים את ההקלטה, והחדר עוד מעט ייסגר.